אז עד ששואלים למה לקח, תשאל למה נתן. אבל זה לא שואלים. כאילו ברור לנו שצריך לקבל ולהחזיר לו. כל מה שקיבלנו בחיים זה רק בהשאלה. כל מה שקיבלנו, גם את החיים בהשאלה, גם ילדים בהשאלה, גם בריאות ועושר, חוכמה, כל מה שיש לנו בהשאלה. אף אחד לא תחייב להשאיר את זה אצלנו לכל הזמן. תודה למי שישאיל לך. כל זמן שיש בידך את הכלים האלה, תשתמש בהם לטובה. אם אתה חכם, תספיק לעשות איתם הרבה דברים טובים. אם לא, תבזבז אותם על שטויות. כוח התפילה והבקשה והפנייה, בידיעה ברורה שאין עוד מלבדו, רק הוא יכול להושיע, ואין בלתו ואין זולתו, זה מה שיכול לפרק את כל הגזרות הרעות, למוסס אותם, לבטל אותם. מי ששלח אותם יבטל אותם, רק הוא יכול. אני מחצתי ואני ארפה, אני אמית באחיה, ואין מידי מציל. זה מה שאדם צריך לדעת, שהכל הכל הכל מאיתו יתברך. אבל מה לעשות, אנשים חיים יותר מדי טבע, הכל בהשתדלות טבעית מעשית, הכל שואלים רק בדרכים טבעיות. נכון, צריך להשתדל בטבע מה שאפשר, אבל גם כשמשתדלים בטבע צריך תמיד להתפלל שהשליחים יהיו טובים, שיהיו נאמנים, שהעצות שיתנו יהיו נכונות. כל הדברים האלה גם כן תלויים בקדוש ברוך הוא. גם מה שנראה טבעי וברור, צריך לדעת שהוא מושגח מהשם יתברך, והכל צריך להגיד אם ירצה השם, בעזרת השם, אם ירצה השם. אם כך אדם יחיה, יוכל לעבור את החיים בנקל, לא יהיו לו קושיות על הקדוש ברוך הוא, לא על ההנהגה האלוקית, ויחיה את חייו בשמחה תמיד, אפילו אם חלילה יזדמן לו מקרה כזה או אחר קשה, ידע שהכל מאיתו יתברך לטובה.